בפעולת צה"ל שהחלה אמש ברמאללה נהרג קצין צה"ל, סגן בועז פומרנץ, בן 22 מקריית שמונה. הוא נפגע מאש שירו פלסטינים ברמאללה בעת שנכנס עם קבוצת חיילים לעיר. בועז, שהיה קצין ביחידת אגוז, יובא למנוחות ביום ראשון אחר הצהריים בבית העלמין הצבאי בקריית שמונה. לא רואים בעיניים, רק קופצים לאש, מה כבר רצינו לבקש? לקבל ולתת מה שיש, להחזיק בידיים כל יום שעובר, תמיד הוא ככה ממהר. אני איש מאחר, רק בלילות עולים קולות, שאלות עבודות מחפשות תשובה, מה שעוד לא בא. רסיסים, למה זיכרונות נמסים? כמה שאני לא כיסיתי, זה נכנס לי בתריסים. אין על מי לשים את הראש, גם אם לא שברתי שילמתי, לך תמצא על מי לכעוס. בשמיים איך אפשר לנשום, הכל תקוע במקום, אבל עוד לא הפסקתי לחלום, אז קפצתי למים כי צריך לשחות, במים לא רואים מעות, במים ישקעו חולות שזוכרים רק בלילות, עולים קולות שאלות עבודות מחפשות תשובה, בקרוב זה בא. רסיסים, למה זיכרונות נמסים? כמה שאני לא כיסיתי, זה נכנס לי בכיסים. אין על מי לשים את הראש, גם אם לא שברתי שילמתי, לך תמצא. עכשיו זה...